רוצה שאני ארים לך, אני אתחיל בזה, ואז תענה לי ונראה מה... לא. ביום של המשחק... כן? לא, הוא אמר לי לא. ביום של המשחק, העלית ב... לדעתי זה היה כאילו בזה של ברסה, ואז אולי שיתפת... We believe. We believe. וזה מדהים אותי, איזה כיף זה בטח, אולי אני, אולי תצרף אותי, איזה כיף זה להיות טועד של ברסה. אתה מפסיד במשחק הראשון, בבית, 4-1, אוקיי? ואתה יוצא, ולא רק... שאתה כזה מאמין כי הקבוצה שלך תמיד טובה והיא באמת טובה וגם כשהיא לא טובה אז היא מהטובות בעולם. ואתה כל הזמן מאמין ומאמין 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 גם יש לך את התקדים שזה קרה ואתה פשוט בא למשחק של 4-1 ואתה מאמין. אני אגיד לך גם למה למה אמרנו את זה. כי הייתי בשני המשחקים נראה לי. הכי מטורפים שראיתי בחיי, ש, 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 שניים מהרבה משחקים, אבל אה, גרנדה בחוץ, אתה אומר גרנדה, כאילו מה, what the fuck, okay. אה, רבע גמר גביע, שזה לא משחק כאילו וואו, אבל אה, היינו בפגרה 2-0, דקה 91, דקה 91 שמים 2-2, 2 1, דקה mm. 93, 2-2, אה, הולכים להערכה, וכולה גביע, כולה גרנדה, סבבה. אבל את ההרגשה שהיה לך שמה שאתה אומר וואלה עם הקבוצה הזאתי לא משנה כאילו לא נגמר המשחק אתה יכול לחזור מתי שאתה רוצה ניצחנו את המשחק 5-3. זה כיף זה אבל אני חייב לתת ברסה. סביליה לא אבל זה משהו שלא קורה כל שנה וגם לא כל משחק. סביליה קיבלנו אותם בחצי גמר. נכון. משחק ראשון 2-0 הפסדנו, הפסדנו שזה לא היה אמור להיות 2-0, שיחקנו די טוב 1-1 או 2-1 0 2 היה יותר במקום, לא עשינו את הגול חוץ, סבבה הם הגיעו אלינו, 1-0 מאוד מאוד מוקדם, אחרי זה שמנו בדקה, דקה אחרונה, ברמה האחרונה, בדקה 94 את ה-2-0, והם באו לחגוג מול הפרצוף שלי וצעקתי כמו מטורף, וזה היה כאילו, התור, התוכן הכי הכי חזק בשנה שהכנו ואז ניצחנו אותם 3-0 בהערכה ועלינו לגמר ושבוע אחרי זה היה פריז אז אתה אומר יאללה אז מה אם אנחנו יכולים לעשות את זה וגם את זה ואנחנו משחקים טוב mm -hmm. ושמים גולים וכיף לנו אז למה לא למה <עולם> לא, <ע> לא <ע> על פריז.